אביגיל, זה אני. מה אתה רוצה? למה ברחת מהכיתה? לא ברחתי, הייתי צריכה לעשות משהו. אני ראיתי את הפרצוף שלך שנשקע אותי על הבמה. שום פרצוף, אני מוג. לא בטוח. מאיפה הבאת את זה? מאוג. אני מציעה שתפסיק להתעסק בי ובאוג ותתחיל להתעסק ביסמין הזאת שלך. זה שלי, לא שלי. אה, לא? אז מה פתאום אתה מזמין אותה לדייטים, מסדר לה תפקידים? ומה פתאום אתה מנשק אותה מול הפרצוף שלי באמצע הכיתה? אני לא ידעתי שזה יפריע לך. ברור שזה מפריע לי. ואת עשית את זה בכוונה, כדי לעצבן אותי, כדי להראות לי שאתה המשכת הלאה. ממש לא, אביגיל, אני סובל, אני ממש סובל. אבל מה את רוצה שאני אעשה? את בחרת בעוד. אבל אני רוצה להיות איתך! אני כל כך מבאסת בעצמי, זה לא מגיע לי.